קומנדו הימי. יודעים מצב שלך? תפוס לה את הכתף. היא לא צריך עשה לביסלמה, שהיא תעוף. איזה זלזול, אני שומע פה. ביל, אני תסתיים נשק לטאבו ויורה עליו. וואו, איזה קור, אני רואה את זה. בסדר? זה כמו ב-M16 בדיוק אותו דבר. בסדר? תחיפי אותו טיפה קדימה. סבבה. הבחורה מטורפת. אני לא רואה אותה, תשימי באוזניים. לא, שימי. את לא... שימי זה באוזניים. היא נופל לה, היא... לא מרגישה שזה לא. קדימה בילה, אני אצלם כבר דקה. יאללה, נגמר הזה כבר. תחי את הנצרה, יכולה לראות. עוד אחד. לא, דונה. למה? תן לי לעשות בבית. סף, תחי את הרגליים, תתחילי לראות. לא, תחי את הרגליים. תתחילי לראות. קדימה, נו. יא, שימי לו טומט. בילה. תכווני, בסדר, תכווני, כמו ב-M16, זה מתוך זה. תראה, אוכל לא גס, באמצע המטבח. הבאת לנו? רוצה גם לראות, יש בה אוי. לך תביא. יאללה, היא מוכנה, מוסמכת לאוטומט. מה אתה אומר? לא, היא מנגנת. יאללה בילה. קדימה! רגע! יאללה! קדימה בילה! יורים עלייך. מוסמכת יותר מהטירונית. בילה, צא שנייה. לא, תמשיך. בילה, יאללה, פרקי. זה, שמור לי את זה. מה נעשה עם זה? תן בו. בילה, נו, יורד גשם. קיצר, בילה יש לי עוד 5 דקות עם הצירונים, אני רוצה לראות קצת. לא תוכל להחזיק טוב גם. יאללה, בילה! סבי לחוצה. תצינו! עד הסוף! תעשה לי תמונה רגילה. סבבה, חכי.